היו בעברים ממלכה שנמשלה על ידי שליטים שגרו במגדלי זכוכית ונבות הולוגרמיות. הם נקראו החסרי הרגשה הגדולים, כי בימים עברו במכחה לשלטון. הם המציאו את אמותיהם בתמלול תרדימתי, את פחדם במניית אגח ואת צחוקם בשערי מטבע יציבים. עיניהם נצו כמו מסקט טלפון חכם, אך בהם לא נשקפו לא שמיים, לא כאב, לא העייפות שלהם המנדנדת תינוק. הם הוציאו צווים שעברו בידור בינה מלאכותית, וחתמו עליהם בשמות שנשמעו כסיסמות. היום והם אמרו הכל שייך לנו, האוויר הרוזות בגליינות ומכרו במכרה. השתיקה חייבת בתשלום מנות, חלומות רק במניה עם הערכה אוטומטית, אפילו הנחות גם הן כפופות למימוש. והאנשים שתקו כי השתיקה היה צריך לשלם פחות מעל אמת. ילדים למדו בבתי ספר שבמקום היסטוריה למדו את העלילה לטיפול רגשותיהם. קשישים שכחו את ריח הגשם בשחר, ובמקום זה שאפו הזאת מבוסם מחברת נשימה מאושרת. אבל יום אחד תרב איתי יאושר, קירות הארמונות נהיו מרועים, השליטים ראו רק את השתיקפויות של עצמם, יותר ויותר יותר ויותר ריקות. הם ניסו להשמיע פקודה להשמיד את הרים, אבל הזלים קוליים השיבו סליחה, אינני מבינה בבקשה, חזור אחרי הצפצוף. אז הם יצרו את העישון, הרגש להשכרה, אהבה תיתן קרדיטים לשעה, הזדהות חם כן יקר זמין רק לנו עם הפרמיום. חפשו רגשות אחרים, כך הרגישו את הריק שמאחוריהם. בבוקר אחד החשוב ביותר ביניהם הדליק במי ולא רק אלום, רק רצפת אבנים לבנה חכמה וכתב, ושמכם לזיהוי עצמי תמנע להדיח את המנוי. ואז אי שם בתחתית בין אלה שעוד זכו את טעם הלחם האמיתי, וכל אנושי חי מישהו נשם בלא רישוי.